קשר? למה שלא תשאל אותה בעצמך? איך תזדהל? אני ככה זה סומך עליך. אני רוצה לדעת מה את מסתירה ממני. למה? כדי להוכיח לך שאני יכול להתמודד עם הכל זה, למה? אה, כן? אתה יודע איך זה קרה לו? מחבל בן 17 מחופש לחייל, נכנס למסעדה וריסס משפחה שלמה. הוא צמח ואשתו נהרגה. עם M16 וכתבקשה אני גנפתי. עם זה אתה יכול להתמודד? כאילו, בוא היה אז הקצין מבחן שלי, הוא דאג שהשם שלי יהיה נקי. וזה מה שאופי גילה עלייך? כן. רון. זהו. אין יותר סודות. זהו. טוב, זה לא שאת יודעת מה יש בתוך הקיטבק. שני. הרסתי חיים של משפחה שלמה.